המשמעות... לא, אני שאלתי מבחינת לוחות זמנים. אני חוזר מה שאמרתי. 100,000 שקל ליחידת דיור, זה 50% מעלות הפיתוח. כלומר, כל יחידה כזו תעלה בסדר גודל של 200,000 שקלים, ואז התושב ישלם 50% והממשלה תשלם 50%. לגבי שלביות הביצוע, חזרתי על זה. אני לפחות יכול לומר לכם שאם כל ילך דוח, זו תוכנית ודלית. תוכנית ודלית זה הממשלה מקדמת אותה. היא בתוך שנתיים פג תוקף ההיתר שלה. כלומר, היא הופכת להיות תוכנית רגילה חדשה. משרד הבינוי והשיכון, גם משרד האוצר, כולם רואים בתוכנית הזו כתוכנית לשעת חירום להוציא אותה לדרך כמה שיותר מהר. בתוך 3 שבועות, גדי נמצא כאן, 3 שבועות עד חודש ימים, אני מאמין שהמחלוקות בינינו לבין המינהל יוסרו, ולמעשה ניתן לבשר לציבור שיש תיק שיווק, ומהרגע זה 500 יוצאים לדרך. המינהל צריך לדעת לנו אור ירוק לתכנון מפורט? המינהל עכשיו כרגע קיבל את התיק הזה כמו שאתם רואים אותו, גדי נציג המינהל, הוא בודק את העלויות, הוא בודק את כל מה שהמועצה פינטזה וביקשה, והוא יעשה הכל כדי להוריד לנו את העלויות הפיתוח, על מנת שזה יהיה פחות, ואנחנו נעשה הכל ששום דבר לא ירד מכאן. אני מאמין שבסופו של יום, מתוך הרצון הטוב שאני עובד עם אנשי המינהל, אנחנו נגיע לנקודה הנכונה, ובתוך חודש ימים, לא יותר גדי, אנחנו נצטרך להכריז שיש פה שטח שניתן להתחיל לשווק אותו. עד כמה המינהל יהיה מעורב בקביעת סוג האוכלוסייה שיכולה להשתתף במכרז? המינהל לא יוכל להיות מעורב בסוג האוכלוסייה. אז יהיה רק באישור, כאילו רק המועצה תנחה את הקריטריון? גם המועצה לא תוכל להיות קובעת בסוג האוכלוסייה. אנחנו נעשה בעצם התוכנית, הכנת התב"ע עצמה, זה דירות יוקרה, דירות של זוגות צעירים ומעלה שיש להם אפשרות גם לשלם. כלומר, מי שירצה לקנות כאן דירה, לקבל פה דירה, ולא יוכל להציג אישור משכנתא, הוא לא יוכל לקבל פה יחידת דירה. כלומר, אנחנו מכוונים כאן לאוכלוסיות בינוניות ומעלה. ולכן התב"ע הזו מדברת כך, על אותן יחידות של 2 דירות, או יחידת עם 2 דירות ועסק, דירה אחת ו2 צימרים, כל מיני אפשרויות כאלה. שיוצרים כאן אוכלוסיות מגוונות, איכותיות וטובות. אם יבוא מישהו לכאן וירצה לקנות אדמה מאותו יזם, מה שאני אמרתי, 200 יחידות דיור בשלב א' וב', 205 יחידות לבני מקרא, השאר זה הולך ליזמות. כלומר, כ800 ומשהו יחידות, רק בעונה הראשונה והשנייה, ייצאו דרך הקבלנים. הקבלנים, מטבע הדברים, ירצו למכור, ולכן הקבוצות הרכישה יש להם מומנט מאוד מאוד משמעותי. ואני בהחלט מעודד אותם, והולך להקים במועצה קבוצת אנשים די מכובדת, אנשים די טובים, שיעמדו ויעפו רישום כמו שצריך, וכדי שיהיה לנו כאן קבוצות שלא צריך לחפש, לקבל מבחוץ קבוצות שאנחנו לא רוצים אותן. אבל זה, רק לעניין הזה, זה מחשבה מאוד מאוד משמעותית שצריך. או שיש משהו שלא... כן, כמה זמן ייקח תכנון מפורט? אחרי שהמינהל... תראה, רגע, אנחנו לא לפרוטוקול, אנחנו נמשיך לעבוד אפילו שאין לנו כרגע הרשאה לתכנון בשביל להיות מוכנים להוציא עם לחיצת כפתור עבודות עפר, מכרז של עבודות עפר. כלומר, גם אם אני לא מקבל כרגע הוראה להמשיך בתכנון, את השלב א' של עבודות עפר, של הפריצת דרכים, אני מכין אותה. בשביל שאני לא אופתע ביום שאם פתאום יגידו, תשמע, צריך להתחיל לעבוד ואני עוד לא התחלתי לתכנן. התהליך הוא כזה, משה, יש חברת תינון, הם זכו במכרז של תכנון השכונה עצמה. שלב א' נגזר כתכנון ארעי, זה השלב שאנחנו כרגע מקבלים ומציגים בפנינו, אפילו מעבר לתכנון ארעי, הוא לא יוצא לעומק. יש כבר כתבי כמויות. יש כבר הצעות, יש למעשה הצעה שלהם בנויה מכך שהם זכו, כולל התכנון המפורט עד הסוף. המינהל העביר הרשאה רק לתכנון ארעי, קרי כ1,100,000, ואנחנו כרגע עוברים לשלב הבא הרשאה תקציבית נוספת להשלמת התכנון המפורט. אפשר לומר שחברת תכנון לא נמצאים כבר בעומק בתכנון מפורט, וזה חשוב מאוד לומר, מבלי לומר זה כמו שאומר לכיוון המינהל, אבל אין קשר בין דברים, עובדים במקביל על מנת שנוכל להגיד. אני רוצה לבשר לכם היום לגבי חברת החשמל,
המינהל העביר אלינו הרשאה לתשלום של 120 יחידות. המשמעות של תשלום לחברת חשמל, זהו, חברת חשמל נכנסת, מתחילה לתכנן, אולי תוכל להוסיף על העניין הזה. ואחד ממקורות הבעיות שלנו בשיובים זה שיש המון חברות שכל אחד תלוי בעצמו, כמו חברת חשמל למשל. בלי חשמל לא ניתן אפילו כשחברת חשמל הייתה אבן נגף היחידה בתכנון פה, בזק והוט לא עשו בעיות, הקימו לקהילה לתכנון באמת ברמה אפילו מפורטת, כיוון שהרבה מעבר לתכנון הערב, חברת חשמל הייתה מוכנה להזיז את הקיפרון בלי שישולם לה חשבון מקדמה על חיבורי חשמל פה במתחם, את החשבונות והעברנו את זה לתשלום מקדמה. זהו, ברגע שזה ישולם אנחנו נוכל כבר להיכנס גם לתכנון מפורט ולהריץ את העסק. זה אומר שבעצם באמת הפרויקט באמת קורא מור וגיד. בדיוק. מה שאתם משומעים כאן זה אנחנו משלמת עבור הדיירים את 10%. לאחר מכן הדיירים צריכו להחזיר את זה למועצה כהחזר לפרויקט. אז כך שזה שלב שאנחנו מקדימים את הדיירים, הדייר צריך לשלם לעצמו את 10%, בסוף הוא מקבל את המשלם את הפער. אנחנו מקדימים על מנת שחברת חשמל תיכנס לתכנון מפורט יותר. וזה בסדר, וככה המדינה עובדת, אנחנו נעבוד איתה. עוד שאלות חשובות? המינהל יתחייב ללוחות זמנים לעבור על התוכניות ולאשר? כן, המינהל הקדיש... כן, אנחנו, כמה קראתם לנו בישראל, אנחנו בעצם מלווים את הפרויקט הזה מתחילתו. גם סייענו לארגן את התקצוב הראשוני שהמינהל תקצב את התכנון של הפרויקט. אנחנו ממשיכים ללוות את זה וללווה את הפרויקט הזה עד לסיומו. כרגע קיבלנו את החומר המסודר שהכינה חברת דנון. אנחנו בסדר גודל של שבועיים נבדוק את החומר ונגיש המלצה לוועדת הפרויקטים של מינהל מקרקעי ישראל. אני מניח שתוך סדר גודל של חודש תתכנס הוועדה, ואם לא צפויות בעיות, אז יאשרו גם את התקציב של הפרויקט הזה באותו מעמד. אם יצטרכו לתקצב ולהקדים דברים נוספים, כמו קידום התכנון המפורט, ואולי דברים נוספים, אם נראה שתהיינה בעיות של לוחות זמנים לעמוד בהתחייבויות של השיווק הראשון, אולי יקדימו מימון גם לעבודות נוספות. אני לא מתחייב כאן, אני אומר לך דברים שהם יכולים להיות. אז יאשרו גם מימון כאלה. אני רואה את זה סדר גודל של חודש לאשר את התקציב, אחר כך עוד כמה שבועות להתארגן לשיווק, כמובן קידום התכנון המפורט, ויציאה לשיווק וגם לביצוע. השיווק אמור להיות לפני שעולים לקרקע, אתם רוצים את השיווק? השיווק עצמו יכול להיות גם לפני. בשיווק עצמו, בדרך כלל מה שנהוג זה שנותנים סדר גודל של 12 חודש עד שהבן אדם יכול לקבל את המגרש לבנייה, ובפרק הזמן הזה הוא גם יכול לעבוד לוועדות התכנון והבנייה כדי לקבל את ההיתרים שלו, ואז הוא סדר גודל של 12 חודש הוא יכול לקבל את המגרש שלו לבנייה, ואז גם התשתיות יהיו במצב כזה שניתן יהיה לגשת ולקבל את כל השירותים לצורך הבנייה. אני מניח שמהרגע שיאושר התקציב של הפרויקט ניתן יהיה לצאת בתוך 3 חודשים לביצוע. צריך להשלים את כל התכנון המפורט, לצאת למכרזים, מכרז מסודר הראשון של התשתיות, ואז ניתן יהיה לתת קצת עבודה לקבלן וביצוע. והכוח שלכם אתם לא צריכים. יש לי שאלה. בסך הכל, התוכנית הזו, מי שמוביל אותה זה המינהל והמועצה המקומית. משרד הבינוי והשיכון לא נמצא בתמונה כאן, הוא יוצא בצד הדרומי, יחד עם המועצה, ואנחנו רוצים להגיע בסופו של דבר, לקחת ממנו את כל ניהול הפרויקט ותכנון הפרויקט, אלא אנחנו מובילים, בדיוק אותו עקרון של המינהל, אנחנו מובילים, אנחנו עובדים, והמינהל כמובן מפקח עלינו ומוביל איתנו ביחד העובד שלו. ואם נצליח, אז אנחנו נראה פה תכנון של ראייה כוללת, איך יוצרים כאן עיר חדשה בתוך עיר קטנה, מתוך 25,000 תושבים, ולחבר את 7,000 הקיימים, אבל להפוך את שלומי לעיר חדשה מהמתקדמות שיש לנו.
יש לי שאלה, כביש 6, איפה ומתי צריך להגיע? כביש 6, לפי התכנון שלו, אמור להגיע לצומת סומך בעוד כ4 שנים. הוא לא נמצא בהליך של מכרזים, תכנון כבר קיים, הליך של מכרזים לביצוע. מסומך עד צומת כברי נמצא בהליך תכנוני מתקדם, כלומר הממשלה הוציאה עכשיו לתכנון, ומצומת כברי עד שלומי ממש... 2020 פחות או יותר. ממש שם, החלק המערבי נמצא כרגע בתכנון הרי. המשמעות שאנחנו נראה את כביש 6 מגיע לצומת כברי, משהו בסדר גודל של 10 שנים. יש סיכוי שנחיה. יש סיכוי שנחיה. אני מאמין שפחות 10 שנים, כי 10 שנים האוכלוסייה בגליל גם תגדל בצורה מאוד משמעותית, והקומות יאלצו את הממשלה לעשות את כל הכביש. אתה לא זוכר את כביש 6. אם אני יכול לסכם את הישיבה הזאת, אפשר לומר לכם, באמת יישר כוח לכם, כל הזה, כל מי שעסק בתכנון הרעי, מתקדם בכיוון של מבואה. אני יכול לומר לכם שזה באמת שעה מיוחדת בשלומי. לעמוד כאן ולראות שכונה בת 1,200 יחידות דיור, לא כמו שהיינו אז רגילים, מאוד יחידות של 120 יחידות, עוד 30, עוד 20. אנחנו פה מדברים על מהלך משמעותי, גדול מאוד ליישוב, כאשר פה 1,200 יחידות, בצד הדרומי עוד כ-2,000 יחידות לדיור, ובתוך שלומי עוד כ-500, זו עכשיו העבודה היא עבודה רבה. אנחנו מאוד מרוצים לעבודה שאתם עשיתם כאן למען המינהל וגם שלומי. מאמין שנמשיך לנו לעבוד איתכם בתחומים נוספים ורבים, ומה שחשוב לי שבסופו של דבר, שכל מה שאנחנו רואים בתיאוריה יהפוך להיות במציאות כמה שיותר מדויק. אחד מהשבועות שמתכננים באופן גורף, אני אומר את זה, וזה שמגיעים למציאות, המציאות הופכת להיות מאוד מאוד מורכבת, והעלויות אפילו לא תשתפח מכאן עבודה חדשה. זאת נקודה שאני מעיר כל הזמן, אני מאוד מבקש להיות מדויקים ממש כמה שיותר, עד שאנחנו נשארים עם 10% בצם הזה, הייתי צפוי מראש, שאיתו אנחנו קצת מתחילים איתו ולא איתנו. אני יכול לדבר בשם עצמי אולי, גם שם המדינה, שאני חושב שכל התהליך של המדינה זה חלק ממהלך שבעצם שינוי מציאות במדינת ישראל, שרשויות מקומיות כמו שלומי, שנמצאות בפריפריה, לקוחת את גורלם בידם, ויכולות להרים בעצם, אנחנו רוצים להוכיח שאפשר להרים פרויקט כזה, שהוא גם משדרג את שלומי עצמה וגם יכול ליצור אפשרויות רכישת דירה אטרקטיבית גם בפריפריה, ובמחירים ששווים לכל נפש. גבי, אנחנו נתחיל לדבר על המחירים, על פיתוח כולל, המספר שכבר לדעת. עלות הפיתוח כולל כרגע מחירים שקיבלנו אותם במחיים, סדר גודל של 248 מיליון שקלים, ניתן לנו את השכונה הזאת בשביל. תחלק לכל, בסדר גודל של 100,000 שקל ליחידת דיור. לא, 50% זה המינהל, נכון? תחלק, 250 מיליון, תחלק את זה ל-1,200, זה יותר תציגי 200, זה כולל תשתיות העל, של כל נושא קווי ביוב, מכוני סליקה, מכוני תיעוד וכן הלאה וכן הלאה. זה כולל מספר כבישים שהכנסנו אותם והתמרנו אותם כבר כדי לבצע אותם מראש. וזה כולל עוד אפילו את הפער כזה שדיברנו עליו, שאנחנו רוצים גם להביא אותו שגם האלה ובסך הכל מאוד חשוב להדגיש שהשיטה החדשה של הממשלה, השיטה התקצובית של הממשלה, לעניין של מבני ציבור, כל בן אדם שירכוש פה יחידת דיור צריך לשלם במעמד הרכישה סכום מסוים של 8,000 שקלים לטובת מבני הציבור כדי להביא בכלל. אבל זה חלק יותר נוחה לדעת. לא, לא קשור, זה קשור ישיר, ועוד תשלום נוסף של חדש מול ישן, כלומר השכונה הזו אמורה לשדרג מאוד את השכונה הוותיקה של שלומי ב-20 שנה ומעלה, כל השכונה מעל 20 שנה. זאת אומרת, השכונה הזו וכל הבנייה שתהיה כאן, שלומי כאן תהנה מזה בצורה מאוד משמעותית, למעלה מ-30 מיליון שקל יושבים בשלומי הוותיקה, בזכות מה שאתם אומרים כאן. כבר פה יש פה דברים מערכת שהולכת לעתים מכולם.
ברשותך, אני רוצה באמת להודות לכל הצוות המועצה שעבדו איתנו ועזרו לנו באמת להשיג את היעד שהיה נראה בלתי סביר לעמוד בתכנון כזה בתוך 4 חודשים. אז תודה ליוסי, תודה לנדב, תודה לגדי, שבאמת עזבו הכל ובאו לישיבות ותרמו והעבירו חומר שביקשנו. ותודה לך על השיתוף הפעולה. באדיבות ליד אנחנו נשאיר את המצגות, שיהיה לכם במועצה. שיש לנו מה להציג. שיהיה לכם מה להציג, מתעניינים מה שנקרא. לא? תודה. לא, תודה לכם. לא, לא.